שמי נוי, אני סטודנט היסטוריה באוניברסיטה העברית. נתקלתי בקורס קריאת ממדית שנה שעברה, בשנה א' שלי, וכמובן בהתחלה הייתי קצת ספקן, ובדקתי ושאלתי, וראיתי שהקורס מצא חן בעיניי שעשיתי אותו, ונראו לי על דברים מעניינים, ועשיתי מהם ניסויים והתכוננתי למבחן אחד בשיטה הזאת, והוא הלך לי מאוד טוב, קיבלתי ציון מאוד גבוה. אחר כך קצת הזנחתי את האימונים ואת התרגול, אז גם השיטה לא הגיבה עימי, ועשיתי קורס חוזר, ומאז באמת כל לימודיי בעצם, או רוב לימודיי מתבססים על קריאה תלת-ממדית, ואני מרגיש עם זה נהדר, ואני מקבל ציונים גבוהים, ובסך הכל אני מאוד מרוצה מהשיטה. חוץ מזה, הקורס נתן לי עוד כמה דברים. הגישה שלי להשתמש במחשבה העמוקה עזרה לי בכמה תחומים, כמו למשל בתזרנות, אני נוטה לשכוח דברים, ועכשיו אני משתמש בגישה למחשבה העמוקה כדי לזכור דברים חשובים באמת, ואכן זה עובד. אז בסך הכל אני מאוד מרוצה מהקורס שעשיתי.